שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו הולכים לצלול למשהו ממש מרתק שנקרא מערכת ההפעלה של הערך האנושי. זה בעצם מודל, סוג של מפה, שעוזרת לכל אחד ואחת מאיתנו לגלות מהי התרומה הייחודית שלהם לעולם. זה מסע פנימה כדי למצוא את היעלום הזה, את הערך המזוקק שלנו. טוב, אז בואו נתחיל ישר עם שאלה. שאלה, אתם יודעים שאני חושב שהיא די אוניברסלית, שאלה שהרבה מאיתנו שואלים את עצמנו בשלבים שונים בחיים, מהו המקום הזה, הנקודה המדויקת הזאת שבה הכישרון הייחודי שלי פוגש צורך אמיתי בעולם? והקטע הוא שזאת ממש לא שאלה חדשה. תראו, כבר אריסטו נתן לה תשובה פשוט גאונית. המקום שבו הכישרון שלך פוגש את צרכי העולם, שם הייעוד שלך. זה כל כך יפה כי זה ממסגר את כל החיפוש הזה אחר משמעות, לא כאיזו בעיה של העידן המודרני, אלא כמסע אנושי עתיק שתמיד היה פה. אבל אם זה כל כך עתיק, למה זה מרגיש כל כך קשה לפעמים? ובכן, אני חושב שהאתגר המרכזי, וזה משהו שהרבה אנשים מרגישים, זו התחושה הזאת, שיש כישרון אבל הוא מפוזר, שיש עומק אבל אין ממש מילים לתאר אותו, שיש כוח אבל אין מפה שמראה לאן לכוון אותו. בדיוק בשביל התחושה הזאת, המערכת הזו נוצרה. וזה בדיוק מתחבר למה שוויקטור פרנקל אמר, הוא שחקר את כל הנושא הזה של משמעות עד הסוף, ניסח את זה פשוט מדהים. כאשר אדם מגלה משמעות, הוא מגלה גם כוח לשאת, ליצור ולהשפיע. זאת אומרת, ברגע שיש משמעות, זה לא נשאר רעיון מופשט. זה הופך להיות דלק, כוח ממשי, שמאפשר לנו לעמוד באתגרים ולהשפיע. אוקיי, אז הבנו את הלמה. זה חשוב, זה נותן כוח. אבל השאלה הגדולה היא, איך? איך בכלל מתחילים מסע כזה פנימה? המודל הזה אומר לנו שהדרך פנימה היא לא איזו תעלומה מיסטית, זה תהליך. ותהליך דורש כלים. השלב הראשון הוא בעצם להפוך לחוקרים של הנוף הפנימי שלנו. אז המודל הזה בא ואומר, בואו נסתכל על זה בצורה הוליסטית. אנחנו צריכים לאסוף נתונים כמו חוקרים, מארבעה תחומים מרכזיים בחיים שלנו. זה מתחיל מהגוף, מה אנחנו מרגישים פיזית, מתי יש לנו אנרגיה, אחר כך הנפש, מה מעורר בנו רגש, אמפתיה. משם עוברים לרוח, לשאלות הגדולות על משמעות וחזון. ובסוף, הביטוי, איך כל זה יוצא החוצה, איפה אנחנו פועלים במשפיעים. רק כשמסתכלים על כל הארבעה יחד, מקבלים תבונה מלאה. הכלי הראשון, והאמת היא שהוא הכי חזק שיש לנו, זה פשוט סיפור החיים שלנו. תחשבו על השאלות האלה כעל מפת אוצר. איזה דברים חזרו על עצמם בילדות? איזו חוויה קשה הפכה אותנו לחכמים יותר? מה חברים אומרים שאנחנו טובים בו? כל תשובה פה היא רמז. רמז יקר מפז. אוקיי, אז אחרי שהסתכלנו פנימה על הסיפור שלנו, הכלי השני הוא להרים את הראש ולהסתכל החוצה. למה? כי אנחנו לא צריכים להמציא את הגלגל מחדש. יש מסורות חוכמה בנות אלפי שנים שכבר מיפו את הנפש האנושית וזיהו דפוסים אוניברסליים של יצירת ערך. ותראו כמה זה יפה. לא משנה לאן מסתכלים, רואים את אותם עקרונות בגרסאות שונות. למשל, הסטואים דיברו על כוח פנימי ועל להתמקד במה שתלוי בנו. בקבלה מדברים על התפקיד של כל נשמה להביא אור לעולם. ובמנהיגות מודרנית מדברים על תרגום חזון לשירות מעשי. בסוף, כולן מדברות על אותו דבר. איך יוצרים ערך? אוקיי, ועכשיו, אנחנו מגיעים לנקודת המפנה. לרגע הזה שבו כל החלקים מתחילים להתחבר. אחרי שאספנו את כל התובנות האלה, מהסיפור האישי שלנו ומהחוכמה העתיקה, פתאום מתגלה דפוס. דפוס ליבה, מה שאנחנו קוראים לו הארכיטיפ המרכזי שלנו. אז המודל הזה מציע שיש בעצם 8 דרכים עיקריות, 8 ארכיטיפים להשפיע בעולם. מה זה ארכיטיפ? זה פשוט תבנית בסיסית של תרומה. הדרך שבה אנחנו, באופן טבעי, יוצרים ערך. וברגע שמזהים את הארכיטיפ שלנו, וואו, איזו בהירות זה נותן, פתאום הכל מסתדר. בואו נכיר כמה מהם. נתחיל עם המרפא. וחשוב להגיד, זה לא דווקא רופא או מטפל קונבנציונלי. מרפא זה מישהו שיש לו מין רדאר כזה. לכאב, לחוסר איזון. זה יכול להיות חבר שמקשיב, מנהל שפותר קונפליקטים, או מעצב שיוצר מרחב רגוע. היכולת שלהם היא להחזיק מרחב בטוח, ולעזור לדברים לחזור לאיזון. הארכיטיפ הבא, היוצר. וכאן שוב, לא לחשוב רק על צייר או פסל. יוצר זה כל מי שמביא משהו חדש לעולם, משהו שלא היה שם קודם. זה יכול להיות יזם עם מודל עסקי חדש, שף עם מנה מהפכנית, או מתכנת שכותב קוד אלגנטי. הדחף שלהם הוא לברוא, ליצור יש מאין. ועכשיו, המורה. מה הכוח האמיתי של המורה? זה לקחת משהו סופר מסובך, ולפרק אותו למשהו פשוט, ברור, שאפשר לעשות איתו משהו. הם לא רק מעבירים אינפורמציה, הם בונים קשרים להבנה. הם יוצרים מודלים, מסגרות, שהופכים ידע לחוכמה שאפשר ליישם. המטרה שלהם היא בהירות. אחרון חביב להיום, הבונה.
תחשבו על זה ככה, אם היוצר הוא האדריכל עם החזון, והמורה מסביר את התוכניות, הבונה הוא זה שלוקח את הלבנים והבטון ופשוט בונה את הבניין. הוא זה שגורם לדברים לקרות ולהחזיק מעמד לאורך זמן. הוא חושב במערכות, בתהליכים, בתשתיות. אוקיי, אז זיהינו את הארכיטיפ. נגיד, מישהו מבין שהוא מורה. יופי, אז זהו, נגמר? אז זהו, שלא. למעשה, פה בדיוק מתחילה העבודה האמיתית. הגילוי הוא רק השלב הראשון. השלב הבא, והוא קריטי, זה לקחת את המשמעות הזאת ולהפוך אותה למפת דרכים, למשהו שאפשר לחיות לפיו. אז השאלה היא איך לוקחים את ההבנה הזאת, את הארכיטיפ הזה, והופכים אותו להשפעה ממשית בעולם. המודל נותן לנו כמה עקרונות מפתח, כמו מצפן לדרך, שמראים לנו איך לפעול באופן שמממש את הערך הייחודי שלנו. אחד העקרונות הכי חזקים פה לדעתי, זה חוק ההמרה. והוא אומר משהו מאוד עמוק, שהכאבים הכי גדולים שלנו, האתגרים הכי קשים שעברנו, אם אנחנו לא בורחים מהם, יכולים להפוך למתנות הכי גדולות שלנו לאחרים. הם יכולים להפוך לשיטה, לשפה, ליצירה, לשירות. ותראו את הדוגמאות המדהימות האלה. פרידה קאלו לקחה כאב פיזי ונפשי בלתי נתפס והפכה אותו לאמנות שמדברת למיליונים. נלסון מנדלה המיר שנים בכלא למנהיגות ששינתה אומה, למנהיגות של פיוס ותקווה. זה חוק ההמרה בפעולה, חד וחלק. והעיקרון השני שחשוב להכיר הוא חוק השירות. והוא עושה שיפט מאוד חשוב במחשבה. הוא אומר, תשמע, זה לא מספיק לדעת מי אתה, השאלה האמיתית היא, מה משתנה אצל אחרים בזכותך. הפוקוס עובר מלהתעסק בעצמי אל התרומה שלי לעולם. וכל זה לא נשאר בתיאוריה. בסוף יש פה תוכנית פעולה סופר פשוטה כדי להתחיל. לא צריך לחכות לרגע המושלם או לתוכנית הגדולה. פשוט לעשות. לנסח משפט אחד שמגדיר את הערך שלי. ליצור מוצר קטן אחד. לאסוף 5 פידבקים. להתחיל לחיות לפי עיקרון אחד למשך 21 יום. צעדים קטנים. וזה מוביל אותנו בעצם לשאלה האחרונה, שהיא אולי השאלה הכי חשובה. אוקיי, המפה הפנימית ברורה לי, אני מבין את הארכיטיפ שלי, את הערך שלי. עכשיו, איך מתחילים ללכת? מה הצעד הראשון בדרך הזאת? אולי התשובה הכי טובה היא להתחיל עם מניפסט אישי, מין הצהרת כוונות כזאת לעצמנו, שמסגירה לנו כל יום למה אנחנו פה. משהו כמו, באתי לעולם לא כדי להצטמצם, אלא כדי לגלות מה עובר דרכי לאחרים. או, אני הופך ניסיון לחוכמה, חוכמה לשפה ושפה לערך. כל משפט כזה הוא בעצם מצפן, שמזכיר לנו לאן אנחנו הולכים.